מאסטר אוהד. מוכנים? בוא לקבל את מאסטר. מאסטר! מה קורה חברים? אני לא יכול להתאפק, אז אני כבר מזמין לבמה את זה שלא רואה בעיניים. קבלו את דה כהן. עכשיו, הכוכב הגדול שהגיע לבמה הוא לא אחר מאשר קווין. אז בואו נקרא לו ביחד. קווין! הקיילר הגדול במדינה, אתם אוהבים אותו. מה זה קווין? בואו נקרא לו ביחד. עידן! חברים וחברות, זה לא אחר מאשר עידן אינדיגו.